הגברת רחל עזריה, יקירת העיר חיפה, לשנת תשע"ח 2018. הגברת רחל עזריה נולדה בתל אביב בשנת 1937 להוריה דוד גיל וצילה לבית ברנשטיין, ניצולת שואה. האב עבד כטבח, ובני המשפחה, בהם רחל ושלושת אחיה, עברו עמו לירושלים, לים המלח ולטבריה. במלחמת השחרור עברו בני המשפחה לתל אביב והתגוררו בבית הסבא. רחל נפצעה מרסיס ברגלה כאשר מטוסי חיל האוויר המצרי הפציצו את תל אביב. לחיפה הגיעה המשפחה כאשר האב החל לעבוד בחיל הים. רחל למדה בבית הספר היסודי העממי ג' ואחר כך יצאה לעבודה. את בחינות הבגרות השלימה בכוחות עצמה וסיימה את לימודי התואר הראשון באוניברסיטת חיפה בחוגים לימודי ארץ ישראל ומחשבת ישראל, ותואר שני בציוויליזציות ימיות. רחל עבדה שנים רבות בשירות התעסוקה והשמת נכים בעבודה. בשנת 1988, במהלך עבודתה במגדל העמק, עברה ניסיון לרצח מאדם שהגיע למשרדה. לאחר המקרה המזעזע, יצאה רחל לגמלאות. רחל התנדבה כל השנים בעזרה לזולת. לימדה הנחלת הלשון לעולים בטירת כרמל במסגרת ארגון אמהות עובדות, והקימה מועדון גיל הזהב ומועדון נוער ברובע בת גלים, שבו התגוררה שנים רבות. זאת ועוד, הייתה פעילה בוועד הר הכרמל, ארגנה ליל סדר ציבורי לניצולי השואה, התנדבה במועדון לעיוור בחיפה, ונמנתה עם המייסדות והפעילות של המועצה הציונית בחיפה, כאחראית לנושא התרבות ולהזמנת אורחים מבחוץ. כמו כן, שימשה קונסולית לאיתור מועמדים ללימודים מטעם היחידה לגישור פערים באוניברסיטת חיפה. בהופעותיה הציבוריות מביעה רחל תמיכה נלהבת בהקניית השכלה גבוהה לאזרחים הוותיקים בחיפה ולאדם העובד בכלל. במשך שנים היא מעבירה בהתנדבות ובהתמדה סדרות של שירי ארץ ישראל וממחישה באמצעות השירים את ההיסטוריה של העם והארץ. רחל מעבירה חומר היסטורי בריכוזים של דיור מוגן, במכללה לתרבות יהודית ועוד. בשנים האחרונות היא פעילה בארגון יד עזר לחבר, ואף תרמה את המשקפת המפורסמת של יוסף טרומפלדור למוזיאון השואה שהוקם ליד הבית החם בחיפה. בשנת 2011 קיבלה את אות יקירת ההסתדרות על פעילותה ההתנדבותית רבת השנים למען הקהילה. רחל, אלמנה, אם לשלושה, יהודה, פרופסור לתעשייה וניהול, יפעה, בוגרת החוג לספרות עברית באוניברסיטה, וירון, המסיים לימודי תואר שלישי באיכות הסביבה. רחל, סבתא ל-12 נכדים ולה 15 נינים. על אלה ועוד, מוענק לגברת רחל עזריה איתור יקירת חיפה לשנת תשע"ח 2018.